Mais le pardon, quelle extraordinaire production de l'esprit humain que le pardon. Je veux dire, la femme qui pardonne à l'homme, l'homme qui pardonne à la femme, le noir qui pardonne au blanc, le japonais qui pardonne Hiroshima, le palestinien qui pardonne au monde. Oh, ça peut paraître impossible, le pardon, je vous l'accorde, mais c'est notre salut à tous. Je veux dire, le pardon est inévitable. ב-25 לאפריל 1944, בשיאה של המלחמה, קרא אייכמן ליואל ברנד, ציוני, איש ועד ההצלה בבודפסט, הונגריה, למשרדו ואמר לו: אתה יודע מי אני? אני הוא אשר ביצעתי את האקציות, השמדת היהודים, ברייך, בפולין וצ'כוסלובקיה. אתה הגיע תורה של יהדות הונגריה, אני מוכן למכור לך מיליון יהודים, סחורה בדם, דם בסחורה. תוכל לקחת את המיליון מכל מקום שאתה רוצה. מה ברצונך להציל? גברים? נשים? ישישים? ילדים? שב, דבר. הסחורה היא 10,000 מסעיות, כמה טונות תה, קפה וכדומה. ברן הוקה בתדהמה כששמע זאת מפי ראש הצליינים. עכשיו הוכיח לכם שאני רוכש לכם יותר אמון מאשר אתם רוכשים לנו, אמר אייכמן. אתה תצא לאיסטנבול לנהל מסע ומתן עם הסוכנות, ולכשתשוב ותודיע לי כי נתקבלה ההצעה, אפוצץ את כבשני אושוויץ ואעביר אל הגבול 10% מן היהודים שהבטחתי. אתה תקבל 100,000 יהודים במחיר 1,000 מכוניות מסע. ויואל ברנד היה ברור כי במקרה ומפוצצים את המשרפות, לא ניתן יהיה לבנותם שוב, היות והגרמנים היו כבר בנסיגה בכל החזיתות. ברנד התקשר טלגרפית עם נציגי הסוכנות באיסטנבול, משם נתקבלה התשובה: בוא, חיים מחכה לך. בתמימותו חשב ברנד כי המדובר בחיים ויצמן, שהרי מדובר בהצלת מיליון יהודים. לא חיים ויצמן חיכה לו באיסטנבול, אלא חיים ברלס, פקיד ממדרגה נמוכה בסוכנות. ברלס שכנע את ברנד לצאת לירושלים, היות שלדבריו האנגלים מעוניינים לשמוע זאת מפיו של ברנד. בעוברם את אנקרה, ברכבת, ניגשו אל ברנד נציג אגודת ישראל יעקב גריפל ונציג הרוויזיוניסטים יוסף קלרמן, והזהירו את ברנד לבל יעזוב את טורקיה, היות בשליחי הסוכנות תומנים לו פח. הם רוצים למסור אותך בידי הבולשת הבריטית. אך ברנד, נאמן תנועת העבודה, כלל לא חשד בחבריו ממפאי. ברנד, שלא שמע לעצתם של נציגי אגודת ישראל והרוויזיוניסטים, המשיך בנסיעה ברכבת לארץ ישראל. בחלב שבסוריה, נאסר ברנד על ידי הבולשת הבריטית והובל לקהיר שבמצרים. שם הוחזק ברנד במאסר שבועות רבים, בעוד שבהונגריה משמידים יהודים. לבסוף, כאשר האנגלים כבר החליטו לשחרר אותו, היו אלה נציגי הסוכנות אשר עיכבו את יציאתו. לקהיר הגיע טדי קולק, מעוזריו של בן גוריון, למטרה זו. יואל ברנד: הם, אנשי הסוכנות, ביקשו להרגיעני ולהקבני. הדבר עלה בידם, מעולם לא דחו את נסיעתי לשבועות, אלא לעוד כמה ימים, ושוב לעוד כמה ימים. כאשר סוף סוף הגעתי לירושלים, נוכחתי לדעת כי בירושלים לא היה מוסד שבתפקידו לפקח על ההצלה.
יום יום התרוצצתי במשרדים שונים, ולאט לאט התברר לי כי אני רודף חזון מדוחים. כתבתי אל הסוכנות, אל ועד הפועל, אל מרכז מפאי, אל אישים העומדים בראש הציבור, האשמתי, טבעתי, איש לא הגיב, הוחזקתי למטורף. אולם מה שלא ידע יואל ברנד בזמנו היה, שבתאריך ה-25 למאי 1944, בזמן שנאסר והוחזק בקהיר, דנה כבר הסוכנות בשליחותו והחליטה שלא לעשות כלום בנושא הצלת מיליון היהודים בהונגריה. והחליטה שלא לעשות כלום בנושא הצלת מיליון היהודים בהונגריה.